מזה זמן נודע לנו שקוטי אלון, לשעבר טייס בחיל האוויר, אשר השתתף בצניחה במיתלה, גר בסמוך אלינו במושב מגשימים. בוקר אחד התדפקנו על דלת ביתו, ופגשנו אדם ענב, חם ולבבי, אשר נאות בשמחה לספר לנו על חלקו במבצע. באוקטובר, כאשר התחיל מבצע קדש, נקראתי למטה חיל האוויר להיות קצין קישור חיל האוויר ופקח אוויר להכוונת מטוסים. מסופח לצנחנים. מדוע זה היה חשוב? כי הצנחנים אין להם תשובה כנגד שריון וכנגד כוחות עדיפים, ומאחר ותוכננה צניחה בעומק האויב, היה ברור שאנחנו נתקף על ידי כוחות עדיפים של המצרים. ב-29 באוקטובר המראנו 16 מטוסי דקוטה שהושאלו לנו מחיל האוויר הצרפתי, לא חשוב. טסנו מזרחה דרך הקונטילה והתמד עד למצבת פארקר במעבר המיתלה. זה מקום ההצנחה. פה הכוח המצרי באדום הגיע מכיוון התעלה. ופה היה נקודת ההצנחה שלנו 5 קילומטר לכיוון מזרח, שזה לא היה המקום הנכון. הצניחה הייתה בטעות 5 קילומטר לפני המטרה. כל המצנחים נעזבו בשטח. למזלנו, לא היה אויב רציני. המקום שצנחנו היה גבעה בשם מזלג עבדיות, על יד מצבת פארקר. ולמעשה, כשהגענו לגבעה, התחילה התחפרות רצינית לקראת התקפה אפשרית של המצרים. היה ברור לנו שיעטרו אותנו. כדי למנוע האיתור שלנו, היה צריך לבצע עם מטוסי מוסטנג של חיל האוויר קריאה של כל חוטי הטלפון שהיו בסיני. למרות שמטוסי המוסטנג קראו את חוטי הטלפון, נודע למצרים על ההצנחה, ושני גדודים מצרים תפסו את מעבר המיתלה כדי לבדוק מה קורה שם, כדי לבוא נגדנו. המטוסים המצריים תקפו את החטיבה מהקונטילה, דרך תמד, דרך נחל, אל מצבת פארקר, ששם היה הקרב במצוקים. הנה אתם רואים את שני החיצים האלה כאן. שני הגדודים האלה היו מתורגלים, ותפסנו אחר כך, לאחר הקרב הגדול איתם, תפסנו לוחות עץ שבהם כל אחד ידע איפה העמדה שלו, איפה הכוך שלו, איפה המצוק שלו, כדי לפגוע בכוחות שלנו שיגיעו לשם. במשך היום נפתחה עלינו אש מהמעבר עצמו, והתחילה הפגזת מרגמות 160. הטיווח שלה היה מאוד לא מדויק, זה התפזר על כל המדבר, אבל לאט לאט הם הצליחו להגיע אלינו. ואותו זמן היה לי קשר עם מטוסי חיל האוויר, וקיבלתי מהתצפיות איפה נמצאות המרגמות. לא הייתי בקשר עין ישיר עם המרגמות, וקיבלתי מידע מהתצפיות, וכך הצלחתי לכוון טייסים אל המרגמות. אם זה היה פוגע בנו, היה יכול לגרום לנו עבודות רבות מאוד בשטח החשוף במדבר. הפעולה הזו נעשתה עד הערב. עד הערב היה אש, וכיוונו כ-20 מטוסים. כיוונתי בסיוע התצפיות. אני לא ראיתי את המטרות בעיניים, אבל הם הצליחו לתת לי תוואי קרקע, מרחקים וכיוונים, ואת זה העברתי למטוסים בצורה מדויקת, והם זיהו את המטרות. המדבר הוא כל כך חשוף, אין בו צמחייה, אין בו כלום, והם הצליחו לזהות את כל המטרות ולהגיע אליהם בזמן אמת. על זה קיבלתי את עיטור המופת, כאשר חלק גדול מזה מגיע
תצפיתנים של הצנחנים שהצליחו להסביר לי לפי דרישה שלי, ואת זה הצלחתי להעביר בצורה מדויקת למטוסים בשטח החשוף שהיה במעבר עצמו. תיאור המעשה: במבצע קדש, בהיות כוח מוצנח מבודד במעבר המיתלה, הצליח סרן יקותיאל אלטמן למלא את תפקידו למופת, לכוון בדיוק רב ביותר את מטוסי חיל האוויר אשר הגישו סיוע קרוב לכוח המוצנח, בהיותו תחת אש טורדנית של האויב. על מעשה זה הוא ענק לו עיטור המופת. במפגן הקרוב לאותה שנה שהיה בירושלים, עם דדו שהיה רמטכ"ל, קיבלתי את האות והמופת בצורה רסמית. לפני זה קיבלתי כנפי צניחה אדומות, שאני הטייס היחידי שעונד אותם בכל צהל. אין עוד אחד שעבר צניחה קרבית. אני עברתי אותה. ראית אותו במטוס הממריא, תחתיו נפרסים פרדסים וכפרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצופות וחושב בליבו.